שלום, היום נלמד איך עושים מדריך למיקס. שימו לב לצורת האייקונים שלי. אוקיי, עכשיו נלמד איך מתקינים את הצורה הזאת. ראשית נכנסים לסידיה. נכנסים לסורסס, סורסים. edit. מוסיפים את הסורס, בגלל שלי יש אותו כבר אז אני לא אוסיף. הולכים ללשונית החיפוש ומחפשים M A S K S. יש לכם שתי אופציות, תבחרו באופציה איפה שלא כתוב בכחול. בעיקרון אמור להיות לכם כאן כתוב install, אבל אני כבר התקנתי אותו, אז יהיה לי כתוב משהו אחר. אתם לוחצים על install, ואחרי זה מעביר אתכם לעוד עמוד, אחרי זה אתם עוד פעם לוחצים, והוא עושה ריספנג. לאחר ההתקנה, יוצאים למסך הבית, נכנסים להגדרות, כאן, ואני חוזר על זה, ובוחרים צורה. איזה צורה שתרצו, יש בסך הכל 43 צורות. אני לדוגמה אבחר את זה, יוצאים למסך הבית, ממתינים 3 שניות, והצורה השתנתה. תודה שהייתם איתנו.